שמעתם את המשפט, אין לנו מים לבזבז? אז זה נכון. הגישה למים נקיים בעולם שלנו הולכת וקטנה וחסרים לנו מים. בישראל, מי תהום משמשים כשליש מצריכת המים השפירי. מי תהום נשאבים משכבת סלע באדמה הנקראת אקוויפר. פעמים רבות, האקוויפרים מזוהמים ואי אפשר להשתמש במים שבהם. במחקר שלי, ניסינו להשתמש בתגובה כימית הנקראת תגובת החלפה כדי לכלוא את המתכות שמזהמות את המים בתוצר ההחלפה, כך שיהיו חלק מהסלע שממנו בנוי האקוויפר ויצאו מהמים. גילינו שתגובת החלפה יעילה בכליאת מספר מתכות בתוצר ההחלפה. המסקנה שלנו היא ששימוש בתגובת החלפה עשוי להיות העתיד של תיאור אקוויפרים מזוהמים ומי תהום.